זה מותק. לצבוע במתחול זה מותק. מדהים, מה? הכל אצלם זה מותק. כן, ילדים דביקים עם הצבעות שמוניות זה מותק. ואמא, אל תקני לי קרטיב רמזי אורן, רוצה רק שוקו שוקו, זה מותק? ואמא, תקני לי את הדיסק של הפסטיבל, אחרת את אמא רעה, זה מותק זה? תמשיכו. לאומי קארד מפנקת גם ב-1 פלוס 1 להופ מותק של פסטיבל וגם בדיסק ופוסטר מתנה למזמינים מראש באתר בקנייה מעל 1,500 שקלים בחודש. לפנק, לפנק, זה מותק. בואו, הולכים הביתה. לפנק, תקלח אותם, זה מותק.